קבוצת דורל הינה חברה יזמית וחדשנית בתחום האנרגיה והסביבה. החברה פועלת בשווקים הגלובליים בתחומי האנרגיה המתחדשת, הכוללים אנרגיה סולרית, אנרגיית רוח ואגירת חשמל. משאב הקרקע העולמי הופך למשאב מוגבל. דורל אורצ'רד וולטאיק אינוביישן היא שיטה חדשנית ויעילה לייצור אנרגיה ויבול חקלאי באותה יחידת שטח, לניצול מרבי של שטחים קיימים אחד ושמירה על שטחים פתוחים למען הדורות הבאים מאידך. אנו רואים בפתרון המשלב בין חקלאות מודרנית וייצור אנרגיה ממקורות מתחדשים את אחד מאתגרי העתיד של האנושות. צוות החברה, הכולל מומחים ממקצועות החקלאות והאנרגיה המתחדשת, פועלים כצוות משולב ליצירת פרויקט סינרגטי. כחברה חדשנית, אנו גאים להוביל פרויקט המשלב חקלאות חדשנית ומתקדמת, יחד עם דרך יעילה לייצור חשמל מאנרגיית השמש. השיטה מאפשרת יתרונות חקלאיים רבים, הכוללים שליטה והכוונת צמיחתו וגובהו של העץ בשיטת הדליה. גובה העצים במטעי ההדליה של DOI מאפשרים לבצע קטיף ולתחזק את המטע בעלויות נמוכות מאוד, ללא צורך בסרבול, סיכון ועלויות של מיקון כלשהו. אנו מגדלים כ-3,000 דונם מטעים ממגוון מינים. בשנים האחרונות אנחנו יודעים לנזקים כתוצאה מפגעי מזג האוויר שפוגעים ביבולים ובעצים עצמם. בכדי למנוע תופעות של נזקי מזג אוויר, מאפשרת המערכת ויסות של חום וקור על ידי שליטה מרחוק של מטזים הפזורים במטע. השימוש בפיזור מבוקר של מים מונע את התייבשות העצים בחום ואת קיפאון הפרי במצב של קרה. בנוסף, משמשת המערכת לריסוס אלוותי, ללא מיקון וללא כוח אדם. השימוש בטכנולוגיות חקלאות מדייקת מאפשר לעקוב אחר מצב המטע בזמן אמת. החקלאי יכול לראות פרמטרים של לחות, טמפרטורה, מליחות הקרקע ועוד. כל אלו מאפשרים קבלת החלטות על בסיס נתונים מדויקים מהשטח. מטעי DOI מייצרים אנרגיה כמנוף לפיתוח תומך חקלאות, כמו בתי קירור, בתי אריזה וחממות מתקדמות, אשר יכולים ליהנות מאנרגיה אמינה וזולה. מטעי דורל פורסים יריות לבנות על הקרקע על מנת להחזיר את קרני השמש אל הקולטים. קרני השמש הללו חוזרות אל הפרי ותורמות לאיכותו ולהגברת הצבע שלו. בנוסף, זה מחפה את הקרקע ומונע גדילת הסביעה ליד השורות של העצים. אידוי המים פוחת ועל ידי כך אפשר להפחית את כמויות ההשקיה. חברת דורל יודעת לתכנן, להקים ולתפעל פרויקט משולב, החל מההחלטה על מגוון זני הגידול המתאימים, דרך התכנון הפיזי הייחודי לכל פרויקט והקמתו בצורה יעילה. אנחנו בדורל שמחים לראות עוד ועוד חקלאים ובעלי קרקע שמשתפים איתנו פעולה. זה פרויקט שהוא פשוט ווין-ווין, והוא בא לעשות טוב בעולם. אנו מאמינים בעתיד בר קיימא, בו תהליך ייצור האנרגיה ישתלב בייצור של יבול חקלאי. Doral Orchard Voltaic Innovation, a win-win project.